אחד האתגרים הכי גדולים בתוך תהליך גישור זה קצבים שונים. היא כבר עם הבן זוג הבא והוא עוד בהלם שהיא רוצה להיפרד ממנו. הוא כבר בונה לו את המשך החיים בקריבים והיא עוד תקועה בבית בהלם ובדיכאון. זה אחד מהאתגרים הכי גדולים בתוך תהליך של גישור. בדרך כלל מי שהרחק מאחור יהיה לו מאוד קשה להגיע לגישור, יהיה צריך ממש לשכנע אותו להגיע לגישור. וזה שרוצה יהיה חסר סבלנות. תמיד אני אומרת למהיר, אתה תצטרך טיפה להאט את הקצב, ולצד השני אני אומרת, רגל קצת, עוד קצת על הגז, אין ברירה, זה כבר שם. כמובן, אני מציעה את המסגרת התומכת, המלווה, קבוצות תמיכה או טיפול, וביחד, בתוך האיזון של הקצבים האלו, מתנהל הגישור, וככה גם מגיעים להסכמות. זאת אומרת, זה אתגר מאוד מאוד חשוב, ומגשר טוב הוא מגשר שיודע לאזן את הקצבים.